שלום, ותודה שפניתם לפרוטיז סלסלות פרי. לרשותכם מערכת לניתוב שיחות. לסניף מרכז הקישו 1, לסניף דרום הקישו 2, לשעות פעילות החברה הקישו 3. תודה. שלום, ותודה שבחרתם פרוטיז סלסלות פרי. מיד נענה לשיחתכם. בפרוטיז שפע של מתנות מפנקות, סלסלות פירות טריים, סושי פירות ובר פירות לאירועים. עוד בפרוטיז סידורי פרחים, מתנות ליולדות, בלונים, שוקולדים ועוד. כשר בהשגחת הרבנות חולון. פרוטיז, הממתק של הטבע. לקוחות יקרים, אנו מתנצלים על ההמתנה ומודים לכם על הסבלנות. עקב פניות קודמות זמן ההמתנה ארוך מהרגיל. מיד נתפנה לשיחתכם.